אומר רש"י, והערה אליו לבקר את החולה. ובבעל הטורים, והערה אליו, סמוך נימולו אצל והערה אליו, מלמד שנראה לו בשביל המילה לבקרו. אז מצוות ביקור חולים, ומכאן למדו חז"ל, מה הקדוש ברוך הוא מבקר חולים, כך גם אתה תעסוק בביקור חולים. אבל במדרשים אנחנו מוצאים דברים יותר עמוקים. כלומר, זה לא בגלל שאברהם היה חולה, הקדוש ברוך הוא רק בא לבקר אותו. יש כאן משהו הרבה יותר עמוק. במדרש אבקיר כתוב כך, וירא אליו השם, אמר רב חמא בר חנינא, אותו היום, יום שלישי למילתו של אברהם היה. הוא בא הקדוש ברוך הוא ושאל בו משל לחנווני אחד, שהיה לו אוהב כהן, והיה לו טומאה בחצרו. אמר לו הכהן, אם מבקש אתה שיכנס לחצרך, פני הטומאה ממנה. עמד ופינה ונכנס הכהן לחצר. כך הקדוש ברוך הוא אוהב לאברהם, אלא שהייתה עורלה תלויה בו, וכיוון שמל מיד ויראה עליו השם. לכן המדרש הזה אומר דבר יותר עמוק, שהקדוש ברוך הוא כביכול לא יכל לבוא לגלות לאברהם. מה שכאן מוזכר ויראה אליו השם, פירושו הקדוש ברוך הוא מתגלה לאברהם בגלל שהוא עשה ברית מילה. לפני כן הוא היה מנוע מזה. ובמדרש תנחומה יש לנו דברים יותר מפורשים. כאן בפרשת וירא סימן ו' אומר המדרש, כי היום השם נראה עליכם, אמר לו שהיית ערל ובאת לדבר עמי הייתי נופל, שנאמר ויפול אברהם על פניו, וידבר איתו אלוקים. שני פרקים לפני כן, בפרק ט"ז, כתוב כשהקדוש ברוך הוא נגלה לאברהם הוא נופל. אין לו כוח, אין לו עוצמה לקבל את הגילוי האלוקי. וכשמל היה הקדוש ברוך הוא נגלה עליו, הקדוש ברוך הוא עומד ואברהם יושב. שנאמר וירא אליו השם באלוני ממרא והוא יושב. כלומר, ברית המילה אפשרה לאברהם אבינו גילוי אלוקי ברמה הרבה הרבה יותר גבוהה. עכשיו בואו נעבור לגוף הדבר. הביטוי המקובל בפינו הוא ברית מילה, ברית המילה. אני חושב שיש כאן טעות, טעות סמנטית. ברית זה לחוד ומילה זה לחוד. המילה איננה ברית והברית איננה מילה. המילה ברית, אתם יודעים מה זה? מה פירוש המילה ברית? זה חיבור. שני אנשים, שתי מדינות עושות ברית, מה פירוש שהן מתחברות? המילה היא קריטה, היא חיתוך, היא סילוק. איך דבר כזה מתקשר? לשתי מילים הפוכות. מל זה חתך. מל ולא פרה. מה זה? חתך. ומילה זה היפוכה של ברית. ברית זה חיבור. ואני אוכיח לכם את זה בתוך הפסוקים, שחור הלבן. כשהקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם בסוף הפרקשה הקודמת על ברית המילה, אומר הקדוש ברוך הוא ככה, בפסוק ב', פרק י' ז', פסוק ב', ואתנה בריתי ביני וביניך. כלומר, אנחנו נעשה ברית, שנינו, אני ואתה. התהלך לפניי ויהיה תמים. מה זה התהלך לפניי ויהיה תמים? אומר רש"י,
יתהלך לפניי במצוות מילה, ובדבר הזה תהיה תמים, שכל זמן שהעורלה בך, אתה בעל מום לפניי. אתם שומעים דברים ברורים. המילה, חיתוך העורלה, זה לא הופך את האדם לבעל מום. כל חיתוך של חלק כלשהו מן האדם, עושה אותו ליצור פגום, בעל מום. כאן כתוב הפוך, אהיה תמים. כלומר, זה מוסיף לך שלמות. זה תמים, זה אומר רש"י. התהלך לפניי במצוות מילה, ובדבר הזה תהיה תמים. שכל זמן שעורלה בך, אתה בעל מום. זאת למה? בפרשה הקודמת, פרשת נוח, כתוב במדרש תנחומה, אדם הראשון נברא מהול. כשאדם נברא מודל שלם, אדם הראשון, הוא נולד בלי עורלה. העורלה צמחה לו אחר כך, אחרי שהוא אכל מעץ הדעת. אחרי שהוא אכל מעץ הדעת, היא צמחה בו עורלה. כלומר, זה מום שנובע כתוצאה מהחיסרון שלו. בחטא של עץ הדעת התכללה הבריאה כולה, האדמה והצמחים והחיות וכמובן האדם. מה פירוש המילה עורלה, סתימה? לכן עץ שלא אוכלים אותו 3 שנים, כתוב ערלים יהיו לכם. זאת סתימה. כלומר, הקשר האלוקי האדוק שהיה בין האדם לבורא, על ידי החטא נסתם, הקו נסגר. ומכאן שהברית עם אלוקים איננה אפשרית כל זמן שיש עורלה. קודם צריכים לפתוח את הסתימה. הבה ניתן משל. כשאדם לא ישלם לעירייה כסף, יבואו, יורידו את שעון המים ויסתמו את הצינור, הם פקק, יש כאלה פקקים, סותמים צינור. עכשיו הוא ירצה לחדש את הקשר עם העירייה, את חוזה המים, מה צריכים דבר ראשון? קודם פותחים את הסתימה בצינור, את הפקק, לאחר מכן מחברים אותו לשעון חזרה. אי אפשר לחבר אותו לרשת המים לפני שיפתחו את הפקק. וזה כתוב כאן בפסוק. אחר שבפסוק ב' נאמר, ואתנה בריתי ביני וביניך, זה מתי אחרי יהיה תמים. בפסוק א', יתהלך לפניי ויתמים. פסוק ב' ואתנה בריתי ביני וביניך. כלומר, הברית היא אחר כך. לאחר המילה באה הברית, אלה שני דברים שונים. רש"י, אז מה זאת ברית? רש"י. ואתנה בריתי ברית של אהבה. מה זאת ברית? ברית פירושה אהבה בין שני גורמים. בני אדם, מדינות, גופים וכדומה. אהבה, התחברות. אנחנו נשתמש בביטוי, באו בברית הנישואין וכדומה. אהבה. הקדוש ברוך הוא אומר, אהבה שלי ביני ובינך תוכל עוד רק לאחר הסרת המניעה, כשתהיה שלם. כלומר, לשני דברים שונים. לכן כתוב בגמרא מסכת נדרים, למד א', מוד ב', על הפסוק בירמיהו, כל הגויים ערלים, נשאלת השאלה, יש גויים שעושים ברית מילה? יש מיליונים היום, מסיבות בריאות. אומרת הגמרא, אפילו אם הם מלו את עצמם נקראים ערלים, מפני שהסתימה האלוקית לא הוסרה, אצלהם זה רק ניתוח. של הורדת חתיכת בשר כמו אפנדיציט או כמו ניתוח אחר. בעוד שמהול נקרא, אדם שנפתח לו ערוץ תקשורת עם הקדוש ברוך הוא. זה הפירוש של המילה. אחר שיש ערוץ, אפשר להזרים תוכן. התוכן זאת הברית. מה המשמעותה של המילה ברית? כן, אחד מגדולי הראשונים, רבי יוסף אלבו,
בספר העיקרים, במאמר הרביעי, בפרק ממהי מבאר את הדברים, ככה. ברית יאמר על איזה קיום או שבועה ודבר קיים הנעשה בין שני קורתי ברית. כן, הם נקראים קורתי הברית, והברית נקראת הקשר ביניהם. שיהיה קיומו מורה על הברית. כלומר, ברית נקרא המעשה שמסמל את הקשר, את ההתחברות בין שני הגורמים שהחליטו לכרות ברית. לכרות נקרא מעשה. ואנחנו עומדים גם היום שתי המדינות קרתו ברית ביניהם. אז נשאלת השאלה, אז אם המילה ברית זאת התחברות, אז למה זה לכרות? לכרות זה לחתוך. היה מתאים להגיד, שתי המדינות קרתו את היחסים ביניהם, שקוראים לזה ניתוק יחסים דיפלומטי וכדומה. איך זה מסתדר? ומביא כאן דוגמאות רבות מן הפסוקים העיקרים. לבן אמר ליעקב, ואתה לך נכרתה ברית, אני ואתה. והיה לעד ביני וביניך. מסביר כאן דבר מאוד מאוד חשוב בעל העיקרים. לפי מה שנמצא בכתובים הוא שהיו חותכים בעל חי לשניים, והיו קורתי הברית עוברים בין בית הרב. איך היו עושים טקס של קריטת ברית? לוקחים בעל חיים כלשהו, חותכים אותו באמצע, חצי אחד מצד זה, חצי אחד מצד זה, וקורתי הברית עוברים באמצע. כך היה מתבצע מעשה. למה? מה הסימבול? וזה כתוב גם בנביא ירמיהו. העגל אשר קרתו לשניים ויעברו בין בית הרב. וכן נמצא כשקראת השם עם אברהם ברית, אמר לו, קח לי עגלה משולשת, עז משולשת, עיל משולש, ויקח כל אלה ויוותר אותם בתווך. ויתן איש את ביתרו לקראת רעהו. כלומר, כשהוא לקח את העגלה, למשל, הוא שם חצי עגלה בצד הזה, חצי עגלה בצד הזה, אחד מול השני, בצורה טבעית, כאילו שזה ההמשך. כל אחד כנגד החצי שהוא חתך. ואמר אחר כך שראה אברהם במראה הנבואה, כבוד השם, אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו, עובר בין הבתרים. מה הפירוש? לאות על קריטת הברית עם אברהם. אמר הכתוב שם, והנה תנור אשן ולפיד אש, אשר עבר בין הבתרים האלה. זה הסימבול. על כן אמר בסמוך, ביום ההוא קראת השם את אברהם ברית למור. מה המשמעות? מה התוכן? ובכן ראינו איך זה נערך. יש לזה תוכן. הטעם מסביר בעל העיקרים. קריטת הברית היא קשר קיים בין שני אנשים קורתי הברית כדי לקשור ולדבק אהבה ביניהם. עד שיהיו שניהם כאילו הם גוף אחד וישמור כל אחד מהם את חברו כשמירתו על עצמו. הקשר החזק ביותר שקיים הוא קשר אורגני. של גוף, של אורגניזמוס. כולם קשורים, כל תא ותא קשור בכולם. כן, האנשים שרוצים ליצור ביניהם ברית מוחלטת, מקסימלית, היו עושים את זה. זה כאילו, שימו לב טוב. כאן יש חצי מן העגלה, כאן יש חצי מן העגלה, ואנחנו כאילו חלק מהגוף הזה. בין הראש לבין הזנב אנחנו נמצאים. אדם שזורף מהגוף לזנב הוא כאילו עובר דרכנו. אנחנו חלק מהבודי הזה, מהגוף, מהישות. לפיכך היו קורתי בעל חיים לשניים ועוברים בין הבתרים ההם לעוד, כי כמו ששני הבתרים היו גוף אחד בבעל חי ההוא ביותו חי, והיה כל חלק מהם מרגיש בצער חברו, עד שכאשר היה מגיע חולי או נזק בחלק אחד, היה חברו מרגיש בחולי או הנזק ההוא.
זה אורגניזם. כשיש חום בראש, יש גם בבטן. כשיש זיהום בבטן, גם הראש חולה. כלומר, יחידה אחת, שכל חלק ממנה שמח ונהנה בשמחת, החלק השני, וכמובן גם סובל, גם מצטער, זאת האחדות המקסימלית שתיתכן. ולא יפריד בשני אלו החלקים רק המוות. איך פתאום חלק אחד לא מרגיש בשני? מתו. שחטו את העגלה, היא מתה. עד לכן הרוס כבר לא מרגיש את הזנב. כך זה בא לסמן. כן שני האנשים קורתי הברית יהיו כגוף אחד ביותם בחיים, ולא יפריד ביניהם רק המוות. כלומר, כל אחד מתחייב למסור נפשו בעד זולתו, באש ובמים. ורק אם הוא ימות, הוא לא יוכל לעזור לו. נו, מת, מת. אבל כל זמן שנשמת חיים באפו, הוא הולך בשביל השני עד הסוף. אתה בשבילי, אני בשבילך. זאת ברית. ומזה יתחייב כי כאשר ירגיש האחד איזה נזק או צער בעל חברו, בעל בריתו, יכניס עצמו בדוחק להצילו, כמו שיכניס עצמו בסכנה בעד עצמו. כמו שאדם מוסר את עצמו להציל את עצמו. יצר ההישרדות ככה בשביל השני. זאת ברית אמיתית. אם כן, כשאנחנו עכשיו רואים מה הולך לקרות כאן, בברית, או יותר נכון, מה היה והתרחש כאן, פירושו שהקדוש ברוך הוא בא בברית עם אברהם. וזה מקבל את הביטוי בפסוק בתהילים צדיק א', אומר בעל העיקרים, אמו אנוכי בצרה. מה הפירוש? פירשו חז"ל מגילה כ"ט, השכינה מצטערת בצערם של ישראל. וזה כדרך שהאוהב מצטער לצרת אוהבו שנכנס עמו בברית. כלומר, הברית שהקדוש ברוך הוא קשר עם עם ישראל, היא ברית עמוקה עמוקה עד מאוד, בצער לא עמך. עד כדי גם כשעם ישראל הולך בגלות, גם השכינה בגלות, אתם זוכרים? ושב השם את שבותך, כתוב בפסוק, לא כתוב והשיב. ומכאן למדו חז"ל שהקדוש ברוך הוא כביכול גם הוא הלך בגלות עם עם ישראל. והוא ישוב איתנו. כלומר, אחדות מוחלטת. זאת משמעותה של הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם. זה הפירוש ברית של אהבה. כי אהבה פירושו ברית לתמיד, ברית של אחדות. ומה מתחייב מזה? דבר עמוק מאוד, אומר בעל העיקרים. מה יהיה אם בעתיד עם ישראל לא יהיו בדרגה של אברהם? בכלל, יפלו מטה-מטה, רשעים גמורים. אם זאת הייתה רק הבטחה, כל הבטחה היא על תנאי, רבותיי. יש חוזה. בחוזה כתוב שילמת, קיבלת. אדם שוכר דירה, משלם, גר, לא משלם, בבקשה תלך, וכן הלאה וכן הלאה. כל קשר חוזי ניתן להפרדה. מתחתנים, אפשר להתגרש. אבל בברית זה בלתי אפשרי, כי זה סוד האחדות. מכאן אומר בעל העיקרים, אפילו אם עם ישראל לא יהיה בשלמות, הקדוש ברוך הוא לא יכול להתנתק מהם. זה היה הסוד, כי הוא חלק אחד. כמו בן אדם להבדיל, שיש לו איזה פצע, איזה כאב ביד, בא לוקח את הסכין, חותך אותה, בגלל שהיא עכשיו מציירת אותו היד, גורמת לו כאבים? לא. סובלים. ככה גם כאן, הקדוש ברוך הוא מצטער כביכול וסובל, אבל הברית לא תנותק. וזה כתוב חבל נחלתו, כמו קשורים בחבל. ולכן, אחר בין הבתרים, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו למילה. המילה היא איפה התנאי. יש ברית. אבל כדי שהברית תוכל להתממש בסוד האחדות, שהוא סוד הנבואה, הנבואה היא סוד האחדות,
יסוד ההידברות של הבורא עם הנברא, זה דבר בלתי אפשרי בלי המילה. כלומר, המילה היא חיתוך העורלה, שמאפשרת את ההתחברות. למשל, אם אנחנו נרצה להלחים שני ברזלים, זה לזה, ויש על האחד חלודה, או כל דבר חוצץ אחר, כל אחד יודע שהמסגר חותך, או מוריד עם המשחזת שכבה, חותך. ורק לאחר שנחשף הברזל, אז ניתן להלחים ברזל אחד לשני. אם לא, הריתוח לא אפשרי. אותו פגם שגדל אצל אדם הראשון לאחר החטא, העורלה, היא חייבת להיכרת לפני כריתת הברית. היא חייבת להתנתק כדי שתוכל להתבצע הלחמה. בין לבין. בין האדם לבין הקדוש ברוך. ולכן, אם חוקרים מה סוד ההישרדות של עם ישראל לדורי דורות, כשאומות גדולות נעלמו, זה ברית המילה. ואיפה שהפסיקו את ברית המילה, באמת נעלמו. התבוללו ונעלמו. בגרמניה וכדומה, אותן ארצות שהתבוללו תחלה בהם לפני 200 שנה, או במקומות אחרים, בתקופות אחרות, נעלמו. למה? כי החיבור האלוקי הלך. ולכן אפילו איפה שלא שמרו את התורה, אבל שמרו את הברית, שרדו. כי החיבור נשאר. צינור החמצן נשאר. הקשר האלוקי היה. רבי יצחק אייזיק חבר, אחד מתלמידי תלמידיו של הגר"א, מבאר את עומק הברית. כתוב בגמרא במסכת נדרים למד ב' שברית המילה היא מצווה מאוד מאוד חשובה. דעה אחת אומרת שבזכות המילה קיימים שמיים וארץ. דעה שנייה בזכות התורה. נחרטו על המילה, אומרת הגמרא, 13 בריתות. מה זה 13 בריתות? המילה ברית כתובה כאן 13 פעם בפרשה, תספרו. מפנה רבי יצחק אייזיק חבר את תשומת ליבנו לברית קודמת. ברית קודמת נערכה עם נוח. אתנה בריתי ביני וביניך. כשנוח יוצא מהטבע, הקדוש ברוך הוא קוראת אותו ברית. והסמל של הברית שם הוא הקשת. את קשתי נתתי בענן. ואותה קשת היא סמל שהקדוש ברוך הוא לא ישמיד יותר את העולם. ויאמר אלוקים אל נוח ואל בניו איתו לאמור, ואני הנה מקים את בריתי איתכם, אחד, והקימותי את בריתי איתכם, שתיים, ויאמר אלוקים זאת אותה ברית, שלוש, את קשתי נתתי בענן והייתה לו עוד ברית, ארבע, וזכרתי את בריתי, חמש, שבע פעמים. לזכור ברית עולם, שש. והקימותי עוד ברית, ויאמר אלוקים אל נוח, זאת עוד הברית אשר הקימותי בידי ובין בשר שבע. שמה שבע פעמים וכאן 13. זאת למה? מסבירו כך. הברית עם נוח הייתה על קיום הטבע. יותר הקדוש ברוך הוא לא יהרוס את הטבע. לא ישחית אותו כמו במבול שישחית את הצומח ואת הדומם ואת החי. ברית. הטבע מסומל במספר שבע, כי בשבע ימים נבראו שמיים וארץ. דור המבול נגזרה עליו גזירת חורבן והשמדה כי הם הרסו את הטבע. כי השחית כל בשר דרכו על הארץ. כי מלא הארץ חמס, נורמות אנושיות מינימליות. נורמות מוסריות מינימליות, הכל הלך.
לכן הטבע התחייב בהרס. הקדוש ברוך הוא אומר, אני אדאג שזה לא יקרה שנית, לכן זה תחת שבע. וזאת הסיבה שגוי חייב בשבע מצוות. שבע מצוות זה קיום הטבע. עם אברהם הקדוש ברוך הוא קורא ברית בסוג אחר לגמרי. לא ברית גשמית. לא ברית חומרית. לא ברית על זה שהחורף והקיץ לא יחלופו. ברית רוחנית נעלית. לא ברית הגוף אלא ברית הנפש. הקדוש ברוך הוא מקשר את נפשו של אברהם עם הבורא יתברך כביכול. זה 13. למה? זה 13 מידות שהתורה נדרשת בהן. התורה כולה בנויה על 13 עבודים. רבי ישמעאל אומר 13 מידות. 13 זה מידות הרחמים שאנחנו קוראים שהקדוש ברוך הוא לומד את משה רבינו. איך הוא מנהיג את עולמו. ושניהם נובעים משורש אחד. משורש אחד. אחד בגימטריה 13. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. תורה שבכתב ותורה שבעל פה. בסוד האחדות. לכן 13 בריתות. עם אברהם וזרעו אחריו, הקדוש ברוך הוא עומד לכרות ברית רוחנית שהיא מתן תורה. הברית היא תנאי קודם לקבלת התורה. מי שלא מהול לא יכול לקבל את התורה. לכן לפני מתן תורה משה רבינו מעל את כל עם ישראל. אנחנו מבינים את זה לאור דברי בעל העיקרים. עומד לחול כאן חיבור, הרי אורייתא וקודש בריך הוא וישראל אחד הם כתוב בספר הזוהר, אחד. האחדות הזאת לא יכולה להיות כל זמן שיש פקק, סתום. צריכים לפתוח את זה. זוהי המילה. לאחר מכן אפשר לקבל את התורה. דרך מה מקבלים את התורה? דרך הלשון, דרך הפה. ושיננתם לבניך, ודיברת בם. פה בגימטריה מילה. 85. מה אנחנו מוציאים מהפה? מילים. מילה. לכן כתוב בספרים הקדושים. הגוף מחולק לשני חלקים. כמו שברית המאור ככה זה מכונה, זה בהתחלת החלק התחתון של הגוף, הלשון היא בחלק העליון של הגוף. כשמקבילים אחד לשני באותו ציר אורך. כשהלשון שמחוברת לגולגולת מבטאת את האינטליגנציה של בן אדם, את הדעת, את התבונה, את החוכמה, את הסוד האלוקי, וברית המאור מסמלת את החיבור הגופני, כמו שדיברנו השבוע. והתקדשתם והייתם קדושים, את הקומוניקציה בין לבין, הקשר. בין ברית הלשון לברית המאור. אחד הם, לכן זו אותה מילה. זה הפירוש מילים. זה הפירוש מילה. זה בסוד האחדות האלוקית. זה לא נתן לשומם ולשון, זוהי אהבה. זה אומר רש"י כאן. ואתנה בריתי, ברית של אהבה. ועכשיו נבין גם את ההמשך, וברית הארץ, אומר רש"י. מיד הקדוש ברוך הוא אומר כאן לאברהם, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען לאחוזת עולם, והייתי לכם לאלוהים. מה זה קשור לכאן? ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לעולם. פתאום ארץ ישראל נכנסת כאן באמצע. התשובה היא, אחד קשור בשני. התורה, כמו שביאר הרמב״ם בעריכות על מצוותיה, הם רק בארץ ישראל. וחוץ לארץ זה בתורה תציבי לך סימנים, כמו שביאר הרמב״ם בעריכות. אמרו חז"ל, זהב הארץ היא טוב מאוד, אין תורה כתורת ארץ ישראל.
יסוד הקדושה הוא בארץ ישראל. ולכן בזכות המילה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, תקבל את ארץ ישראל. אם לא, לא היית מקבל. כי הא בהא תליא, כמו שביאר בספר הכוזרי באריכות, אין נבואה בחוץ לארץ. לא תיתכן. יש שני מקרים יוצאים מהכלל אבו חזל, משה במצרים, ויחזקאל בבבל. אבל זה היה לצורך ארץ ישראל. משה כדי להביא את עם ישראל לארץ ישראל, ויחזקאל כדי להחזיר אותם לאחר גלות הבית השני. אז אד הוק לצורך ארץ ישראל הייתה נבואה בחוץ לארץ. ולככה זה בלתי אפשרי. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לך לארץ ישראל. נסגר איפה המעגל. סוד החיבור האלוקי לאדם הוא דרך הפה. דבריי אשר שמתי בפיך, דבריי אשר שמתי בפיך, לא ימושו מפיך, ומפי זרעך, ומפי זרע זרעך, אמר השם, אתה ועד עולם. ובכן, שני הדברים מתקשרים, ברית המאור וברית הלשון, זרעך. זרעך נולד באופן מסוים, זרעך מתחנך באופן מסוים. האדם מורכב מגוף ונפש. אין זה בלא זה. יוצא שאדם צריך להיות מחובר אל הקדוש ברוך הוא בשני מוקדים. יש שני מוקדים. יש מכונות שצריכות להיות מחוברות למוקד בחוט אחד, שני חודים, כמה חודים, שאתה צריך להעביר אנרגיות מסוימות. לא מספיק חוט אחד. קדומה. ככה גם כאן. השפע האלוקי זורם לאדם היהודי דרך שני אותם מוקדים. כאן השפע הגשמי. לכן המילה מכונה יסוד. אתם יודעים, זה המידה השישית. זה נקרא יסוד. בחינת יסוד. הברית. למה זה יסוד? כי זה היסוד של הגוף. זה אותו קשר אלוקי. זה יסוד של יצירת גוף. ומאחר והקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם, אז הקדוש ברוך הוא נותן לאברהם את הקדושה, וזה הפירוש כאן. אברהם בגודל מעלתו, בעוצם עבודתו, כבר מגיל 3 הכיר את בוראו, ומסר נפשו עשרות שנים, מכבשן האש, בבית האסורים, לך לך! לא יכול להיות נבואה מוחלטת. אברהם נופל. בברית בין הבתרים אומר לנו בעל העיקרים, תסתכלו בפסוק, ויפול על פניו. למה? הוא לא היה בנוי לקבל. הוא מקבל הלם. הלם, מה שנקרא. כי כמו שהתבהר פעמים רבות, עוצמת הנבואה שיכול האדם לקבל, היא תלויה בדרגה הרוחנית שלו. ככל שהנביא בדרגה גבוהה יותר, הוא מקבל בקלות יותר את הנבואה ומבין אותה טוב יותר. תראו באריכות בדרך השם שביאר זאת רמח"ל. ותראו באור החיים הקדוש בפרשה של אהרון ומרים שטעו בהבנת נבואתו של משה. הדברים מתבררים שם באריכות. אם כן, אברהם לא יכל לקבל את הנבואה. כאן, מיד לאחר ברית המילה, ויירא. יש פעם ראשונה שזאת ראייה. בפעמים הקודמות זה הבחינת שמיעה. בפעמים הקודמות, ויהי אברהם בן 99 שנים, ויירא השם אל אברהם, ויאמר אליו אני, מה זה גרמה הראייה הזאת? ויפול על פניו. הוא נפל. מה כתוב בהתגלות הקודמת? אחר הדברים האלה, דבר השם אל אברהם במחזה, ברית בין הבתרים. מחזה זאת דרגה נמוכה יותר. אם כן, כאן אברהם יושב, והכל בזכות המילה. כלומר, מה שכאן הקדוש ברוך הוא מתגלה זה בזכות ברית המילה שהוא ערך. מהר"ל מפראג
מוסיף כאן נופך. המילה מתבצעת ביום השמיני. למה דווקא ביום השמיני? לאור הדברים שדיברנו זה מתבהר. שבע זה לא המספר של הטבע. זה לנוח ולבניו. זה לכל באי עולם. הלוואי שישירו את הטבע. הלוואי שלא יעשו את העולם. הלוואי. הלוואי שלא יעשו הרס בחברה האנושית. הלוואי. לא דורשים מהם יותר מזה. עם ישראל נועד למשהו אחר. נועד לעלות מעל לטבע. והתקדשתם והייתם קדושים. קדושים תהיו כי אני השם אלוקיכם. כך נאמר בספר ויקרא. עד כדי כך ששאלו חז"ל בתורת כהנים, כי קדוש אני השם אלוקיכם יכול כמוני, אתם שומעים? כביכול שניתן להגיע עד לדרגה של הקדוש ברוך הוא. תלמוד לומר כי קדוש אני השם אלוקיכם, קדושתי גדולה מקדושתכם. אבל עד שם אפשר להגיע. כלומר, עם ישראל נדרש לעלייה אחר עלייה, כמו שדיברנו בשבת, לך לך ולך לך ותלך עוד. עלייה. זה שמונה. שמונה מבטא את ההתנהלות מעל לטבע, מעל לשבע. תמיד. לכן נס חנוכה, שמונה, שמונה ימים, כי זה נס, שינוי הטבע. ומכאן מסביר מהר"ל במקומות רבים שהתורה היא תורת המספר שמונה. בפרק בתהילים, שאנחנו אומרים אותו בפסוקי דה זמרה בשבת, השמיים מספרים כבוד כל ומעשה ידיו מגיד הרקיע, היום ליום יביע עומר, לילה לילה חווה דעת. בשבעת הפסוקים הראשונים סוקר תהילים את כל הבריאה. שמיים וארץ וכל צבעם. בפסוק השמיני, פסוק ח' תורת השם תמימה. אומר מהר"ל, זה לא מקרה. תורת השם תמימה כי זה שמונה, פסוק ח' מעל הטבע. יש פרק הכי ארוך בתנ"ך, בתהילים קי"ט, שהוא מכונה תמניה אפי. כלומר, מכל אחת מאותיות האלף בית, 22 אותיות, 8 פסוקים. לכן זה הכי ארוך, 176 פסוקים. למה דווקא 8 פסוקים? כל תהילים עוסק במגוון נושאים. אפילו כל פרק כמה נושאים. קי"ט אומר מהר"ל, עוסק בנושא אחד, ורק בנושא אחד, וחוזר על עצמו. תורה, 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 תורה. כל 176 פסוקים רק תורה. ומאחר והתורה הייתה תחת המספר 8, והיא בנויה מ-22 אותיות, לכן הפרק הזה בנוי בצורה כזאת, 8. יש איפה קורלציה בין ברית המילה לבין התורה, בין ברית הלשון לברית המאור. שניהם יונקים מהמספר 8. התורה היא לא מעל מעדן. לכן, אנשים אומרים, תראה, אני עושה דברים שאני מבין, דברים שאני לא מבין, אני לא עושה, אני לא מקיים, אני, למה את זה אני לא מבין, ויש לי שאלה על זה, טעות יסודית. את התורה לא ניתן להבין עד הסוף, וגם משה רבנו לא הבין אותה עד הסוף. כמו שהקדוש ברוך הוא לא ניתן, כי מורייתא וקודשא בריך הוא חד, זאת משוואה פשוטה. אילו היית יכול להבין את כל התורה, היית מבין גם את אלוקים. אם זה אחד. משוואה היא באותו ערך בשני הצדדים. ולכן אפילו משה רבנו לא הבין התורה עד סופה. ולא ידע איש ערכה. זה משה שנקרא איש. יכול להבין עוד ועוד ועוד, אבל לקצה לא יגיע לעולם. כי זה מעל הטבע, נו, פשוט מאוד. אין דבר של טבע יכול להבין את מעל הטבע. וכל הבריאה היא טבע, גם המלאכים הם טבע. גם המלאכים הם טבע. התורה קדמה גם למלאכים, היא נבראה לפני הכל. היא מעל לטבע. לכן היא בסוד האלף, בסוד האלוקים, בסוד אנוכי, בסוד האחדות.
המילה היא גם מעל הטבע. המילה היא שבירת הטבע. הטבע של האדם, מאז חטאו של אדם הראשון, היא מעולה. כשאתה לוקח מסביר מהר"ל וחותך, אתה אומר, אני שובר את הטבע. לכן זה שמונה וזה שמונה. שניהם בבחינת התעלות מעל הטבע. רק התעלות מעל הטבע יכולה ליצור את הברית בין אלוקים לאדם. כי הקדוש ברוך הוא ברור, ברור שמעל הטבע. אז כשאדם מתעלה ולו במעט, ולו במעט, משבע לשמונה, הקדוש ברוך הוא יוצר אותו את הקשר. כגודל ההתעלות, כגודל ההתקדשות, כך הזרימה האלוקית. ביתר ביור. האדם מאחר והוא חומרי, הסביר לוצאתו בתחילת מסילת ישרים, אם אתם זוכרים. מאחר והוא חומרי, מאחר הוא מאדמה, הוא רחוק מן האלוקות. כלומר, יש בו התנגדות לקבל את השפע הרוחני. הוא לא מסוגל. בשפה שלנו, היינו קוראים לזה לא מוליך זרם. אנחנו מחלקים את החומרים בין חומרים שאינם מוליכים זרם חשמלי, לבין כאלה קוראים להם חצי מוליך, לבין מוליך אידיאלי. מוליך הזרם הטוב ביותר שאנחנו מכירים זה זהב. אז במקומות שזה שווה את המחיר, וזה בייחוד בתעשייה המיקטרו-אלקטרוניקה, שלא לדבר על תעשיית טילים ולוויינים, משתמשים בזהב. זאת אחת הסיבות שהזהב יקר. אם השימושים בזהב היו, היו כמו פעם, במי קדם, רק לתכשיטים, זהב היה מאוד זול. רוב הזהב היום שמייצרים הולך לתעשייה, בייחוד ליצירת מגעים. כן, מוליך. יש גם לא מוליך, פלסטיק לא מוליך למשל. האדם מחמת היותו חומרי, הוא רחוק מהאלוקות. אז מה הוא צריך לעשות? המילה היא אקט, אבל היא רק אמצעי. לכן אם אדם רק עושה ברית, ולאחר מכן לא יוצר את הקשר האלוקי, זה כמו מוליך שלא חיברו אותו לחשמל. עושים לו מגעים טובים, מגעים מזהב, משקיעים הרבה כסף, בסוף לא מחברים אותו לחשמל, חבל על העבודה. אבל כולנו, רבותיי, עם ישראל, כמעט כולם מעולים. אבל המילה היא עכשיו אמצעי לברית הלשון. היא אמצעי שאין לאף עם ולאף אדם פוטנציאל לדיבוק האלוקי. והירה אליו. הברית שבסוף פרשת לך לך היא הכנה לבהירה אליו. לחיבור האלוקי. זה אומר כאן בעל הטורים, וירא אליו מלמד שנראה לו בשביל המילה לבקרו. לפני כן הוא לא יכל לקבל את הגילוי ברמה כזאת. ועוד דברים ארוכים שמוסיף כאן בעל הטורים ושאר המפרשים. בספרים כתוב, מי יעלה לנו השמיימה, מראשי תיבות מילה. כלומר, זה הקשר שמאפשר לאדם להתחבר עם הגילוי האלוקי, אשר אין ארוך לו. וזה מה שאומר כאן רבי יצחק אייזק חבר. כריתת ברית השני שקראת עם אברהם ובניו הוא להיות לו לאלוקים. ולזרוע אחריו יבדילם למחלה, להתנהג עמהם בגילוי, תקשיבו טוב, כבודו ורצונו יתברך ולדבקה בו. מה פשוט להתנהג בו בגילוי?
מה התוכן הפנימי עכשיו של הקריטת העורלה? בזמן חטא אדם הראשון, חטא צדת קרה דבר מאוד משמעותי. מהו? לאחר החטא אנחנו רואים שאדם הראשון מתחבא. את קולך שמעתי בגן ועירה. אסתר. אסתר. אבדלה. אלם. לפני כן אדם הראשון רואה מסוף העולם ועד סופו, רואה את הבריאה, מדבר עם אלוקים בגילוי פנים. אלם. כלומר בעולם יש כרגע כיסוי. הכיסוי שצמח לאדם, שהיא נקראת אורלה, כי האדם הוא מיקרו-קוסמוס. האדם הוא עולם קטן. הכיסוי האמיתי קרא למקרו, קרא לעולם שנקרא אדם גדול. כלומר, כביכול כבוד השם נעלם. כשהאדם חושב שהוא יכול להתחבות מאלוקים, ראיתם טיפשות כזאת? האדם מתחבא מאלוקים. היסתר איש במסתרים שאוהל הפסוק ואני לא הראינו. האלם, עולם מלשון נעלם, הוא נותן לאדם את האילוזיה שהוא יכול לעשות דברים בלי שאלוקים רואה. וברור לכולם שזאת פשוט. אם הוא לא מאמין באלוקים, נו. הוא מאמין אבל הוא חושב. זה היצרה. מה עושה קריטת העולה? גילוי. גילוי. כלומר, היהודי, הישראלי, הוא נחשף כרגע לאורו יתברך. זה האור. ולכן כמה שאדם עולה יותר בקדושה, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא שמלוא כל הארץ כבודו. זה נקרא גילוי. בכל צעד וצעד וכל מעשה ומעשה, הן של הפרט והן של הכלל. גילוי. עד שאין לאדם שום כלום. כמו שהתבטא הרמב"ן בסוף פרשת בו, עד שאין לאדם חלק בתורת משה, עד שנדע שאין טבע ומנהגו של עולם כלל, אלא כל רצונו ידבר, כלומר גילוי. המילה מסמלת הורדת העלתה, או הורדת הערפול, גילוי. גילוי כבודו ידבר. זה אהבה, זה הקשר. אם תזכרו מה אנחנו אומרים בברכה של ברית המילה, צווה להציל ידידות שהראינו בשחד. מה זה ידידות פתאום כאן? אותו זמן הישראלי נהיה ידיד של הקדוש ברוך הוא. מה שורש המילה ידיד? בלשון הקודש המילה מבטאת את התוכן. מה זה ידיד? יד ויד. מחזיקים יד ביחד. הקדוש ברוך הוא כרגע מתחבר, כמו שדיברנו, בשיא של האחדות שתיתכן. צווה להציל ידידות שהראינו משחד, מעכשיו הוא נקרא ידיד של הקדוש ברוך הוא. למה? הוא בבחינת הגילוי. הוא רואה את כבודו יתברך. בכל אשר יקרה, הן בטוב והן במוטב. זה הקשר וזה הפשר של החיבור של שתי הפרשות. וקיצרתי במקום שיש להאריך, ויוסיף חכם וילמד לקח. כמה שהתבוננו בדברים, תראו שהם דברים מאוד מאוד יסודיים.